ראיתם יהודי שלא קונה לבן שלו תפילין לבר מצווה? אולי יש כאלה מסכנים. בדרך כלל קונים תפילין לבר מצווה. יודעים שתפילין זה הבר מצווה, זה הסמל, תפילין. מי שיודע איך מוזכרות התפילין בתורה, הוא קשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. מה לקשור? אולי גוגו, גרעין של אבוקדו, אולי בטטה, אולי מנגו. הוא קשרתם לאות על ידיך. מה לקשור? תורה לא כותבת. חפשו מי שימצא שיגיד לי. אין שום מזכור בתורה תפילין. אין דבר כזה. והיו לתוטפות בין עיניך. מה זה תוטפות? אתם רוצים לשמוע מה הגמרא אומרת? תחזיקו בחזק בכיסאות שלא תיפלו. שימו חגורת בטיחות, תקשיבו. אומרת הגמרא, לתוטפות תת, פת. מה? תת, פת. שם עוד תת, פת. אומרת הגמרא, יש ארץ שנקראת קטפי, ויש ארץ שנקראת אפריקי. תת בקטפי זה שתיים. ארץ שקוראים לה קטפי, לא יודע איזה מדרובים גרים שם אוכלי אדם. שתיים, איך אומרים שם שתיים? תת. ויש קטפי, יש אפריקי ששם פת זה שתיים. אז תת ועוד פת זה ארבע. הנה ארבע פסיות בתפילין. איך הדרשה הזאת? מוצא חן בעיניכם? תגיד, מה קרה לך? בואי נה, זה לא נורמלי. עד תת ופת עלך התורה, מה נהיה? מה קרה פה? רבותיי, זה דרשה של חז"ל. כמה פרשיות יש לנו בתפילין? פרשת שמע. והיה עם שמוע, קדש, והיה כביכה. ארבע פרשיות בתפילין. בראש, ארבע. בארבע בתים, ראיתם ארבע פסים? כל בית יש פרשה אחת. ביד, בית אחד. כל ארבע פרשיות בכליל אחד. על קלף אחד. לא מחולק לארבע, באחד. תפילין מרובעות, הלכה למשה מסיני. שחורות, הלכה למשה מסיני. הכל הלכה למשה מסיני. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מישהו ראה פעם יהודים תפילין בצורה של טיל? שפיץ? זה אפילו מצחיק אתכם, נכון? מישהו ראה תפילין פעם משושה, תפילין מעוינות, תפילין מתומנות? מישהו ראה פעם תפילין בצבע סגול? אדום, ירוק. לא ראיתם, אה? לכו לכל העולם, לכו לסין, תראו יהודים עם תפילין, עם אותו צורה. לכו ליפן, לכו לסין, לכו לקטמנדו, לכו לאיפה שאתם רוצים בעולם, תראו את אותם תפילין. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שכל היהודים עושים בדיוק אותו דבר, בלי שום שינוי? הלכות מקווה. הלכה למשה מסיני. תורה שבעל פה, בלעדיה, אין תורה שבכתב. אי אפשר להבין כלום. הלכות שבת, רוב ההלכות, זה תורה שבעל פה, מסבירה לנו את התורה שבכתב.